שלום רב. שמי יותם יקיר, נכנסתי בימים אלה לתפקידי כמנכ״ל מוזיאוני חיפה. השיח הזה ביחד איתכם הוא הזדמנות מצוינת גם עבורי ללמוד על עבודת מוזיאוני חיפה ועל עבודת עוצרי המוזיאונים. ביחד איתי יפעת אשכנזי, עוצרת משנה מוזיאון העיר חיפה משנת 2016 ועוצרת התערוכה אני חיפאי, תערוכה שהייתה אמורה להיפתח מחר. מחר. מחר, ממש מחר. והיא לא תיפתח כי המוזיאונים סגורים. שלום. שלום, יותם. מה שלומך? בסדר. כמה זה מבאס שהתערוכה לא נפתחת? מבאס כי עבדנו עליה קשה והרבה, אבל אני לוקחת את זה בפרופורציות, ואנחנו במשבר בינלאומי, אז בסדר, ברגע שיעבור ייפתח וכולם מוזמנים. ויש לנו הזדמנות לדבר כאן קצת על, על התערוכה, כן. אבל עוד לפני זה, לפני שנספר על התערוכה, זה תהליך מאוד מורכב להקים תערוכה, נכון? זה חודשים. זה חודשים, זה החל מגיבוש הרעיון שיש לנו, והמחשבות איך לשלב את הרעיון הזה ואת כל מה שעובר לנו בראש, ולהעביר אותו בעצם לצופים בצורה הטובה ביותר. אני חושבת שבאמת לא הרבה יודעים מה תפקידו של העוצר בתוך המקום הזה. מעבר לתלות דברים על הקיר ולעצב את החלל, יש הרבה הרבה מחשבה שכוללת נכון, נכון, אז על זה אנחנו נתעכב שנייה, על המחשבה הזאת, שהיא בעצם סוג של יצירה, והיא מתחילה אי שם לפני מה, חצי שנה נגיד או משהו כזה? אפילו קצת יותר, כן, במקרה הזה. אוקיי, ואז תתארי את התהליך, עוד לא על התערוכה הקונקרטית, אלא על תהליך היצירה הזה. תנסי לתאר אותו קצת. אז אנחנו באמת, אם, קודם כל זה מתחלק לשתיים, זאת אומרת, אם אנחנו מתחילים מנושא, או לפעמים אנחנו מתחילים נגיד מרצון לעשות תערוכה לאמן מסוים, אז אנחנו חושבים גם ברוח התקופה, מה יכול להיות רלוונטי, ומה יכול להיות מתאים לקהל, לקהל היעד שלנו, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. ואז מתחיל מין פינג פונג כזה בינינו לבין הגורם החיצוני שאנחנו עובדים איתו, או בינינו גם בסיור מוחות שאנחנו עושות בתוך המשרד, שהוא באמת מרבית העבודה שלנו. אז ככה זה עובד. משרד קטן, יושבים כולם ביחד, זה גם דולף לפעמים מהתקרה, אז עושים סיור מוחות. כן, זה בסדר, זה נותן השראה לפעמים. נכון. אוקיי. אז עכשיו בוא נתמקד רגע באני חיפאי, שזה שם נורא, נגיד, כל חיפאי זוקף את חזהו בגאווה. אבל מה יש בתערוכה הזאת? יש לה גם שותפים. נכון. אז באמת נקודת הפתיח של התערוכה הייתה הארכיון הציוני המרכזי, שחגג בשנה שעברה 100 שנה. והם פנו לכל מיני מוזיאונים היסטוריים בארץ, וגם אלינו, ומאוד מאוד שמחנו על ההזדמנות. אנחנו מכירים את הארכיון, אנחנו עובדים הרבה עם חומרים שלהם בתערוכות אחרות, אבל פה בעצם קיבלנו הזדמנות להיכנס לאוסף ולבחור מה שאנחנו רוצים מתוכו. יש שם דברים מעניינים, מבלי להעליב, הארכיון הציוני נשמע אפס משהו קצת... אני מאוד שמחה שאתה אומר את זה, כי אני חושבת שהתערוכה הזו יצאה בדיוק מאותו מקום שאתה אומר. זאת אומרת, איך לוקחים ארכיון שלא נתפס בעיני הציבור כאיזה משהו מעניין, אולי נחשב קצת מיושן, אז פה המחשבה שלנו הייתה איך אנחנו לוקחים את האוסף הזה ועושים אותו מעניין. מביאים אותו לתערוכה שתעניין את הציבור גם היום. וזה בכלל דבר שאנחנו חושבות עליו הרבה במוזיאון ההיסטורי. זאת אומרת, איך לשלב בין העבר להווה ולעתיד בצורה שתעניין ותהיה רלוונטית גם לצופים היום. אז התערוכה הזו, התמקדתי בכרזות וכרוזים מאוסף הארכיון, ומה שאני חשבתי עליו שבעצם ייצר עניין זה להביא אמן. יעשה אמן... את זה פחות ארכאי ויותר בדיוק. אקטואלי, אז מה? אז האמן שבחרתי בו הוא אמן צעיר, חיפאי, שנולד וגדל בעיר, ונתתי לו את ההזדמנות גם להיכנס לאוסף, לבחור כרזות, להסתכל עליהם, ומתוך זה להגיב, מתוך זה לייצר אמירה חיפאית עכשווית. עוד לפני התגובה. כן. אבל אז איזה כרזות אנחנו נראה, אם זה בכלל כרזות בתערוכה? יש כרזות וכרוזים קודם כל, אז הכרזות הן מאוד מאוד צבעוניות, זה עיצוב גרפי שגם אפשר לראות פה איזושהי התקדמות לאורך השנים. גם אני וגם עידו בחרנו בכרזות שמדברות הרבה על העולם התרבותי והצמחי של חיפה, נקרא לזה ככה. למשל, דברים שקוראים ליום ניקיון בחיפה, הרבה כרזות שקשורות לחג הפרח, שהיה נהוג בחיפה, ליום האם החיפאי. אז באמת גם שנינו התמקדנו בכרזות האלה. אז מה זה, רגע, אבל וכרזות וכרוזים זה לא אותו דבר? לא, כרוזים זה יותר דברים שקשורים להודעות רשמיות של הממשל, של העירייה, דברים כאלה, ובדרך כלל לא נמצא בהם איזשהו איור גרפי, אלא יותר טקסט. זה פשוט הודעות שניתלו על לוחות המודעות. וגם את זה כמובן אפשר לראות בתערוכה. שניהם, גם הכרזות וגם הכרוזים, בעצם מספרים לנו על המרחב החיפאי של אותם תקופות,
וכל מי שמגיע בעצם יכול לקרוא את כל הכרזות והכרוזים לאורך השנים ולראות בעצם את ההתגלגלות של העיר תוך כדי. אוקיי. אז עכשיו באמת אולי תציגי באופן רשמי בשיחה הזאת את עידו בק, אבל זה גם יביא אותנו לחזירונים האלה שנמצאים פה על השולחן, והרצל כנראה היה מתהפך בקברו, אילו היה יודע שמאה שנה לארכיון הציוני יבוטה בחזירונים חמודים כשלעצמם. תעשי סדר. אז קודם כל, אנחנו פה בשביל לחדש באמת. עידו בק נולד בחיפה, כמו שאמרתי, אמן צעיר, למד תואר ראשון ושני בתקשורת חזותית, תואר ראשון בבצלאל ותואר שני בברלין, סיים אותו ממש עכשיו. אני עוקבת אחריו כבר שש שנים, אני חושבת שהעבודות שלו הן מאוד מאוד חיפאיות ומאוד קשורות למרחב החיפאי, והרבה אנשים יכולים להזדהות עם זה. ובנוסף, אני יודעת שבתארים שלו הוא גם עסק הרבה בעיצוב פוסטרים, עיצוב כרזות בעצמו, וחשבתי שהחיבור הזה מאוד יתאים לו. ועידו כמובן מאוד מאוד שמח. ויחד עם עידו הצלחנו לייצר עוד מרחב חיפאי. בעצם כמו שהכרזות והכרוזים מייצרים מרחב חיפאי, גם הוא ייצר מרחב חיפאי חדש. אז עשינו את זה בשילוב של כמה טכניקות. אז הוא גם עיצב פוסטרים זזים, אנימציות בעצם. שזה מתכתב עם הכרוזים. בדיוק. של... הוא לקח ממש אלמנטים מתוך הכרזות, ועשה אותם זזות. הוא בעצם נתן את האינטרפטציה שלו, והתעסק גם בדברים חיפאיים, למשל הדגון, למשל המדרגות, שזה דבר מאוד מאוד חיפאי. ובנוסף לזה, הוא גם מתעסק... איך מתחברים החזירים? הנה, אז חזירי הבר זה גם דבר שבחיפה הוא תמיד סוער, זה כל פעם עולה ויורד, אבל הסערה תמיד קיימת. והוא מתעסק הרבה עם חזירי הבר, איפה שהוא גדל ואיפה שהוא גר, זה שכונות שמשקיפות לוואדי, וחזירי הבר תמיד ליוו אותו. וזה גם מעניין, כי אפשר ממש לראות בעבודות שלו את האבולוציה של חזירי הבר בעיניו. אז גם לתערוכה הזו הוא ייצר חזיר חדש, זה עיצוב חדש של החזיר, ואפשר לראות אותו בתערוכה. ובשבילו אני חיפאי, זה גם חזירי הבר, שגם הם חיפאים בעצמם. כן, אורחים רצויים. יפעת, את בת 31 השבוע, ומזל טוב. תודה. ותספרי קצת על עצמך. אז אני התחלתי ללמוד מאוד מוקדם יחסית, וידעתי לאיזה כיוון אני רוצה ללכת. ומאוד מאוד חשוב בעיניי, גם בתחום האוצרות, כמו בתחומים אחרים, להיות כל הזמן רלוונטיים, וזו עבודה מאוד מאוד קשה, כי כל הזמן צריך להיות עם יד על הדופק, וכל הזמן צריך להסתכל ולראות מה קורה במקום מקביל לנו. אני מאוד אוהבת את העולם הזה, אני מאמינה בו בכל ליבי, אבל אני גם מאמינה שכמו שדברים אחרים מתקדמים, גם עולם המוזיאוני וגם התערוכות צריכות להתקדם יחד עם זה. ומאוד חשוב לי בדברים שאני עושה, תמיד לעשות את החיבורים האלה. לקחת את העבר שאני חושבת שצריך להיות מונגש לציבור, אבל לחשוב על דרכי התצוגה שלו ולחשוב איך אנחנו מעבירים אותו בצורה שבאמת מתאימה להיום. אני דור ה-Y, אבל אני גם מבינה שדור ה-X מתחיל להגיע למוזיאונים, ואני רוצה שימשיך להגיע למוזיאונים, ואני חושבת שלשם אני מקדישה את כל כוחותיי בתחום הזה. יפה, סוג של תפיסת עולם. והתכוונתי לשאול אותך לסיום מה את רוצה לעשות כשתהיי גדולה, אני לא בטוח שהשאלה נחוצה, די אמרת, אבל תגידי את. אז באמת להמשיך בקו הזה, אני חושבת תמיד תמיד בראש שלי איך לעשות משהו שאף אחד עוד לא עשה. ואת זה אני שמה לי ככה, לקחתי איתי גם לשנה הזו, ואני מקווה שאצליח. יפעת אשכנזי, אני מקווה שהתערוכה תיפתח מהר, כדאי, אני. כדאי, ושיהיה לך הרבה הצלחה. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה.